לאף אחד ספק. יש שאלות. שאלות זה דבר חיובי. שאלות זה תשובות. שאלות צריך להיות, וצריכים לפתור את השאלות, וילכו בחויל אל חויל. סופק זה בגימטריה מולק רחמון נצלב. כשם שנחסידו של בוכר בתאים חטרינים, אין ספיקות באמונה, אין שום ספיקות במשיח, אין שום ספיקות ברבה, סופק מן דחר שמי, אין מציאות כזו של סופק. יש מציאות של שאלות ותשובות. Beim Misnagel, was mir seit in Welt, das ich pschute, das ist ja sichere Sache. Ein, der Posuk stimmt nicht. Ich darf nur etwas klären in der Posuk. Der Posuk ist nicht beseder. Also wie hat Toes gemacht in Chaim Nitzchim, hat er Toes gemacht in der Nebuhe. Ein größtes Toes, Rachmana ליצלן. אנחנו לא צריכים לחפש את המקור שמשה רבינו לומד במסכת סוטה, ולא על יעקב אבינו במסכת תענית. מה השאלה? מה הספק? מה הבושה? להגיד שהרבי מלך חי וקיים? אין ספק, כאשר מכינים את הכיסא, מכינים את הסטנדר, והשעה הוא 10, הרבי נכנס. בשעה 10 בבוקר הרבי יורד להתפלל. דווקא שמדגישים את העניין הזה שהרבי חי וקיים, ונשיא הדור הוא חי וקיים בפשטות. הביפ הגיע, הביפ הזה, שהודיע על מה שקרה בגימל תמוז. אבל כששמעתי שהם עם תופים, זה נתן לי פתאום כיוון. ראיתי מעגל של רוקדים, ושם אני הייתי. שם הייתי, שם נשארתי. רציתי לרוץ למצבני, מגיע אליי חבר, אומר לי עכשיו היה בביפרס, האם יכול להיות שהכל נגמר? אז אמרתי לו ככה בטבעיות, לא, הכל עכשיו מתחיל. אחר נגע לסמסן, ואני לא יודע מה לעשות עכשיו. גמרתי את כל הטילים, מה אני עושה עכשיו? פתחתי בסור סגול, ולמדתי את כל בסור סגול. אתה יודע שכל האיזון, כל מה שאתה עומד עכשיו, כל הקרקע שאתה מתעצל לשו, קרקע יציב, פתאום הכל מתערער, כן? הרבי הסביר שזה העניין של משה רבינו, שהוא נותן את כל הגשמיות בעולם. פתאום מישהו לא מצא משהו לאכול? חסר לחם? זאת אומרת שהרבי חי, והרבי חי איתנו בפועל ממש. כאשר יש סתירה בין מה שרואים בעיניים שלנו למה שהרבי אמר, אז המציאות זה מה שהרבי אמר, והמציאות היא שהרבי הוא חי, ככה הרבי אמר. אז חבר שלי הגיע אליי ואומר בוא נלמד בסורה סגולה. טוב, ישבנו ביחד, למדנו. וזה היה בכלל התחושה במשך השבוע ההוא. ישבנו בסמצבני, וכל פעם שישבו איזה חברוסים ולמדו שיחה, כולם היו מתאספים מסביב לשמוע מה אומרים. Und das ist durch dem, was wir wissen und wir tun als wissen, die Rebbe gefühlt sich mit uns, Punkt also wie früher. Und wir das machen, wir fassen zu allem, zu Kolbei Elam. Als alle sollen wissen, als Mashiach gefühlt sich da und wir darf aber aufhören in die Egen. Es werden einzeln, er Rebbe dich nicht reden. Er Rebbe muss er ist חי וקיים. מלך המשיח נמצא חי וקיים. לעולם ועד. אל תגיד לי נשמור סייגן ותעשה עליי שיבה, וזה לא צריך את זה ממך, אני נמצא פה. ישבו, התוועדו ודיברו, והמסר היה מסר אחיד וברור. הדברים לא הולכים אחורה. אנחנו רק מתקדמים צעד ועוד צעד וצעד נוסף לקראת הגאולה האמיתית והשלמה. חיים נצחים בלי שינוי. שאנחנו לא חושבים מה ראינו ומישהו אוזנינו. שלא נחשוב שהמצב הוא כמו שהעיניים מראים שלנו. כאשר לומדים את השיחות של הרבי, זה גורם לנו שנתחיל לחיות את המשיח, שהמשיח הוא חי וקיים. הרבה אנשים באו אליו ואמרו לי כל מיני דברים שהרב אף פעם לא אמר את זה ואף פעם לא אמר את זה. כל מיני ויכוחים, נו, אז זה היה שבוע של ויכוחים, שהרב לא אמר שהוא משיח.
Der Linie von Chaim Mitzchim hat der Rebbe gesagt, nicht mir haben gesagt. Der Linie von Chaim Mitzchim haben wir übergehört dem Rebbe Siche. Und wenn wir glauben, dass wir das noch gesehen im Rebbe Siche, ist kein Schumavla nicht, dass wir gemusst haben, als wir gewinnen, Mechuyev zu tun. Und mit einem Heint Mechuyev zu sagen, auf Freier haben wir das getan und als ich das klar. Als die Frauen jetzt der Kasche auf der Siche, hat mir eine Kasche. Ich mag sagen, dass ich weiß nicht dem Territz, aber es meint nicht, dass der Pfarrer, aber getan ist richtig, wenn ich habe gelernt die Siche und ich habe gehasst die Siche. Wie geht es zusammen? In Lom das kämen gefunden allerlei Sorten Terrutzin. Aber wenn man stellt sich weg mit der Jesod von der Mune, die erste Sache der Mune in dem Redensfrei, der Mune in Tere und Tere in Nitzchis, und man gibt das über den Zweiten, weiß jener, also ich kenne mich auch nicht mehr nach der Kasche, dann hat sie bekennt eines, dass der Rebbe breite Plätze und der Rebbe seine ihn durchführen. Der einzige Tag wird der Limo Achrim von Golus und Jeno Rische von Gula Amitis Lachleima Teke von Miyad Mama noch jeden Zwiebels Aris und jeden Achalukolis zu docken. Und Achas kam den Jahren für die Achri sei, weht der Ruhe Iken, schon ist begufim und es hielt erwischt. Und es hielt der Reine Berischeno, aber die schon Hefsek in Chaim Nitzchim und kein Hefsek Bintayim, zusammen mit alle die Salachas Kame von den Itziken Dorf, das ist der Del Agula, zusammen mit das ist der letzte Dorf von Golus, hat eine Schöne reingestellt, dem alles in der Abufische Leben. In der Wort Gela wie Golus, geworden der Wort Giula, und on Pshetlach, der Gula Amitis Lachleima, Teke von Miyad, Mamosh und Mamosh Mamosh. Und bei Avram Avinu gewinnt der Nisayin und gelernt der Alea mit dem Denor gesagt, es anders. Und bei uns in der Nisayin, wenn wir haben gelernt, Chaim Nitzchim und Heint mit dem Ohr, weiß man nicht, wie ein Eize zu geben sich. Weißt du nicht, ich weiß der Fall, ich darf der Nisayin. Die ganze Rien ist ein von der Nisayin in der Munde, der Eberste Mond bei uns stehen in der Nisayin, bis Chusser im Munde, Nikola Vissinu mit Mitzrayim. Wir davon stehen und halten sie bei der Munde. Und Tome Mozart bei uns Messias Nefesh auf der Munde, davon gehen auf Messias Nefesh auf der Munde. Und Tome die Kasche ist starker, und gar stark, und sehr stark, und mit zu tummelt sich, und darf gegen den Ruf in Sotten, wo man sich meinen, ihr habt gesagt, nicht da was zu verlieren sich, nicht da was zu nehmen, sagen, oi, wem haben wir Teus gemacht? Ihr habt Teus gemacht? Macht ihr Teus in die ganze Nebuhe? Nein, das ist ja Nebuhe kann nicht sein anders. Das hat der Rebbe gesagt, das ist eine Nebuhe muss mit Kuyen werden, Psaka, Loche in Rambam, der Meile muss das sein. Der Rie von Chaim Nitzchim hat der Rebbe uns nicht gesagt, aber wir sollen das also nehmen. Kommt der Ried und sagt Rebbeinu Shaleilam. Wer sagt das eine Nebuhe? Was sagt eine Nebuhe? Frage sicher von Rebbe. Sichas Moran versteht ihr doch nicht. Sichas Moran darf man lernen, Pshat Ruchnis. Der Rebbe hat doch nicht gepschute. Darf dir zutrachten, der Pshat in Nebuhe? Also wird er Teus gemacht in Chaim Nitzchim, und das wird er Teus gemacht in der Nebuhe. Ein größtes Teus. Rachman al-Islam. Das ist Sotten, wo man sich meinen, es ist Israel. Auf dem kommt ein Satz, der ist Chokes Ateo. Zusammen mit Chaim Nitzchim, bechol Lechet, Lachas mit Israel, Nishom ist begufen, am Davgo Nitzom, kin Ingen, von der Hefslik, bin Taim, Afilu, Lisho, Kala, wo er mit der Jeser, mit der Avedet, und der Nafschi, Koffer, Lakel, Tie. Und jeder hat er schon nechet, in sich, den Minen, Abilu, Avedet, als Opferlater, Lofer, Toshu, hat er schon gehad, dass in vieles Meilen, Allachas Kammer, sie kommt Lachri, die Seifen, Kol, Schleisches, vieles Again, die Gimel, Pommi, Habe, Chazoka, hat er schon gehad, in der Lofer, Toshu, und wie er steht, das Leben, Berlach, Malcha, Lochem, Akkotis, Boruchu, ist er doch sicher, weil Ingen, Maniti, Betachlis, wird gleich der Ingen, und Chies, Hamesi, Makitze, Verane, Schöchen, Opfer, und die, was einen Schomis begufen, seine Mamsche, die Jesse Seis und die Jesse Rei, das Teisves Keach, und Bonne Chayim, mit Ende Revich, Ondendig, von Esser Kechas HaNefesh und Esser Kechas HaGuf, und die Matifen sehen, die Cholinyonen,
wird es ohne Hefzig Bintein mehr nicht wie der Aliyah. Und Danke. Aber die erste Sache, speziell Aiden, was fragt die Kasche, und speziell dem Goya, der Bekir bekommt. Die Scheile, was wird bei sich allein? Die erste Sache, das sein, der Rebbe sagt, das sei. Aber der Rebbe hat uns geheißen, tanzen haben wir getanzt. Na, der Rebbe heißt uns, sorgen haben wir gesagt. Na, der Rebbe heißt uns, fasten, dann haben wir fasten gewinnt. Und der Rebbe heißt uns, schreien haben wir geschrien. Wir seien in dem Rebens Chayolim. Wir seien in dem Rebens Soldaten. Und wir gehen in Feuer und in Wasser. Wo sie uns eingenehm, wo sie nicht eingenehm. Einer hat lieb Hitz und einer hat lieb Kalt. Denn was ist schwer zu gehen in Kält, ist darf er gehen in Kält, er will nicht. Und was ist schwer zu gehen in Feuer, darf er gehen in Feuer, er will nicht. Und wir schauen das ein bisschen. Die Gemara sagt doch, ein Tzadik müsste min Oretz, Atze ja mit Tzadik Kemoisei. Is a Scheile, befekt der Scheile, es ist Stocke Tzadik Kemoisei, is als ein Tzadik müsste min Oretz. Das heißt, die Gemara sagt, die Gemara sagt. Alle Mone hat man bei Tzadikim, ein Mensch mit einer Stalak, gern nicht seiner Weide. Gekommen zu Schleimus. Hat getan, was hat gedacht tun, in die Schleimus der Kavone von Briesölemer. Is eine Meile. Ist einer Sport, bleibt Bekesche, und seiner Sport bleiben, und stark ja, zu alle Sachen. Aber da hat eine andere Sache, da ist der Rebbe inmitten der Aveide. Der Rebbe hat nicht geendigt seiner Aveide, es hat da verboten, wir verstehen das. Vom Kolzbein, der Beis am Migdash steht nicht auf Tiloi. Und Kolzbein, als ganz klar Yisrael, ist nicht in Eretz Yisrael, ich habe es nicht Yisrael, ist Rebbe inmitten seiner Aveide. Wissen die, als ich sage, ich gewähne eine Rege Kotter, ich gewähne nicht nur Hamieris mit der Tess. Kleider noch ist aber gewähne der Bnei Yechidi von Baal Shem Tov. Und beschone Shele Achri ze, Talmide Hamagid Memale Mekemei, und dann noch Rabbi Seini Nisiyeno was Leiva, Nisa Venelech, Lekabo Pnei Mashiach Tzidkenu, Bimheiro Beyameinu Mamash. Ich sage, der Rebbe sind in seiner Weide, ich bin nicht so in Zeichen, ein von den Stalkers und ein Zeichen von den Stalkers, wie man guckt, wie der klar auf dem Ehen von den Stalkers. So trocken sich andere Sachen. Ich doch sagt, der Rebbe ist an die Säulen in die Bosse, wir sind mitten der Weide, und der Rebbe ist Mamschel von der Weide, wir verstehen das alle, wir kennen den Rebbe, wir sehen den Rebbe, keinmal nicht gelost, etwas im Abstellen vom Durchführen sein Kavone. Keine Sache ist nicht vorgestellt. Und sein Kavone ist, dass darf bringen Moschiachin. Und darf bringen die Mehen von Kavone von dir betachteinem. ולכן ברור שהרבי נמצא בעיצומו, בעיצומה של עבודתו. הוא מלא את תפקידו. זה לא משנה אם אנחנו רואים בעיני בשר שלנו איך הוא עושה את העבודה הזו. וכפי שהרבי בעצמו אמר, שיש עניינים שהם ניסיון רק לעיני בשר שלנו. והניסיון אינו מציאות. וכשאנחנו מתחזקים ומתגברים, הרי אז הניסיון מתבטל. והניסיון לא נשאר במציאות, אלא חי וקיים ונמצא איתנו ופועל את פעולתו ועושה את עבודתו בלי שום ספק וספק ספקה. Aber es hat doch ein Boiler, das ist der Tafkid von Reben. Und das ist die Sache für Reben, er halt inmitten seiner Weide. Und wir verstehen ganz gut, dass der Rebbe geht nicht ein. Und wir sind inmitten der Weide. Und wir dürfen wissen, der Munde Pschut, dass der Rebbe wird sein Tuch finden. Und das ist eigentlich ein von den Historien. Und kein zum Steak ist nicht, hat nicht genannt nicht. Und durch dem, was wird uns beschäftigt sein. Und mit weiter umgehen und mit wissen, als der Rebbe wird uns geil sein. Und der Rebbe wird seiner Tochter mit keinem sein. Der Fall geht mir noch mit der Arbeit. Und der Mundenreben bleibt stark. Mit der Besprochers, mit den allen Kurven, mit allen Wesen, es ist gar nicht gebeten. Die Zeit der Munde von Sidin ist das gute Hälfte der Reise im Reben. Und soll keinen weisen. Sieht sich das gar nicht gebeten. Der rechnet sich nicht mit der ganzen Sache. Was David Melech ist voll der Chai Vikayo, bis wie der Ingen ist bepashtus und 4 Tonnen Lechem Wilchemes Hashem und Menatzeach und bekorev Mamosh Yivne bis Amigdash Bim Kemei, wie es steht, at Isha Hege Betera ke David Oviv, der Hemscher dann noch in Psag Din Borur, in Sefer Yada Chazoko, in Yochas Melochim und Milcham Isehen. מה ההבדל בין ב' בתמוז לבין ג' בתמוז? מה ההבדל? כל כך הרבה קבין של חוכמה והבנה וגילוי טעויות ירדו דווקא בג' בתמוז. בב' בתמוז יחי והכל פתאום
פתאום, וכל העם הזה בא הוא כלי לקבל דברים, פתאום בג' תמוז, מה קרה? אז לפני שיהודי מגיע אל המיצוי של תכלית הנקודה, אז נדרש ממנו כלי למטה לאותה נקודה. ומהי הנקודה? שאין עוד מלבדו. שהעולם, כל הקיום שלו, לא יכול להיות מנוגד לתורה. וכל הקיום של העולם ושל הבריאה והחומריות זה חלק, חס ושלום לא צמצום כפשוטו, זה חלק מההוויה האלוקית ובאמת אמת השם לעולם. אז מה האמונה הנדרשת? שהיא בסתירה מוחלטת למציאות הגשמית שנראית על ידי העיניים והאוזניים שלנו. אז wie kommt das sein? Aber beschäftigen sein gewähnt beim Machen Teil. Und wer sagt in der Tasche Gruppe bei Iten der Mesche Kachavese, hat das gewähnt die Kalle mit aber die Schütten und hat das gegeben wie die Tino Teva der Mesche Dove Mathe. Und wie kann sein, dass der Mesche Chalboyen gehen soll sein der Linie Verhebel. Und verrennt wird auf dem Rischenin, hat der Linie Egel nicht gewähnt, als die Schule man ihn von der Vedisore, Hengel Josser Telefon. Der Reihe auf der Ruf ist von der Psukin, von der Pasch. Von was es genommen die Teile von Eila der Kirche Israel, der Fall war sehr Mesche Halisha, der Lohnen mit zwei, weiß man nicht, was mit ihnen gewonnen. Sie haben gesucht von beiden Menschen, so hat aber nicht gehabt, die Scheiße zu Kurs. In der Meerestadt mit Frieden gelebt und dann noch gelebt. Man hat gedacht, haben wir eine Mutze, was bis damals gewähnt an Echemisch, Benechem und Benawai und Keche Meshe Rabbeinu, haben geteilt der Rede war, was sehr Meshe Halish, asher Erlonen mit zwei, was gewähnt, die Mutter als Rebische gewohnt ist, nämlich mit zwei. Ist das gegangen, aber die Meshe, aber ja deine Mehoyele darf man erst arbeiten. Und wie der Ramban bekamen wir vorstellen, eine Mewaie Barucha. Was auf dieser kommt, das ist aber vorne, wie die Mitzrimer und Mitzrim haben geguckt auf den. Haben sie gesehen, Aline von Ela der Kirche Israel gepflügt auf die Säure. Irgendwas haben gesucht von der Schwäche Salfe Jisch. Was sie haben gesucht, verarbeiten sehr Meshe Halish. Und das gewähnt Aline Mensch, was man gesucht, am Mann, ich bin kein von Meshe Rabbeinu. אנשים היו בטוחים ככה זה לא יכול להימשך, הרבי בטח יבוא ויתגלה עכשיו. עבר שבוע, מה זאת אומרת? אז עכשיו זה בטח צריך להיות. עוד כמה ימים. עברו לנו כבר כמעט 12 חודש, ועדיין לא יבוא. ואנחנו כולנו מאמינים, כולנו בטוחים, כולנו רוצים לראות, הרבי הבטיח, ובטוחים שהרבי יקיים, וכבר התחילו לראות כמה דברים. אמונה צריך להיות וראה אמונה, צריכים לחזק את האמונה. כי האמונה קיימת אצל כל יהודי, אבל האמונה לפעמים מתעממת עם הזמן. מדובר במיוחד עכשיו, זה לא סתם האקל, זה האקל שכל העניין שלו זה להרעיש את עצמנו, להרעיש את כולם, לא לתת לנושא לרדת מסדר היום. כי גם אצלנו, כמה שמכוחצחים בהם, כמה שמתלהבים בזה, לפעמים אנחנו מתרגלים. והכינוסים האלה עם כל הרע שמתלווה אליהם, זה מה שמלווה אצלנו את האמונה. ואם נקבצים רבבות אלפי ישראל בכל מקום ומקום בעולם. כ10 חודשים לאחרי החושך הנורא שקרה ביום ג' בתמוז. חיפשנו אז מקורות איפה הרבי. זה בגמרא במסכת תענית, וזה בגמרא במסכת סוטה, זה הביא על משה רבינו, וזה הביא על יעקב אבינו, הביאו סיפורים על כל מיני צדיקים שלא מת. היום, כשאנו נמצאים 10 חודשים אחרי החושך שקרה, אנחנו לא צריכים לחפש את המקור שמשה רבינו לומד בגמרא במסכת תענית, במסכת סוטה, ולא על יעקב אבינו במסכת תענית. מי שראה ומכיר איך שחסידות חב"ד מתנהלת במשך 10 חודשים האלו, איך שיהודים נושאים ומתוושים בעניינים פרטיים וכלליים, עניינים שנוגעים לחיי נפש, פונים ושואלים את הרבי, והרבי עונה
וזהו מעשים בכל יום ובכל מקום בעולם. אין לנו צריכים לגמרא במסכת תענית, אין לנו צריכים להגיע במסכת סוטה, שוודאי וודאי הדברים אמת. אנו רואים את זה במוחש. מי שלא ראה את זה נאמר עליהם את הלשון, לא ראה מאורות מימיו. כשם שאדם יכול להכחיש שאין שמש בעולם, הירח עכשיו לא נמצא בשמיים, הוא יכול עכשיו לומר שהרבי לא נמצא איתנו. אלפי ועשרות אלפי תשובות מהרבי, באיגרס, בנקודסיכס, בכל מיני אופנים שהרבי רוצה. באופן כזה פה אל פה הדבר ימי לא היה כדבר הזה. אנחנו צריכים לראיות מהגמרא. הרי אנחנו עומדים מולנו ורואים את הפלא הגדול, את הפלא האדיר שלא היה כמותו. אבל אנחנו חיים עם יחי אדוננו, זהו האמונה שלנו. סביב זה כל העבודה בהפצת המעיינות ובהרחבת לובביץ' ובכל העניינים שהרבי טבע ורצה, סביב הנקודה הזאת הרבי חי וקיים, והרבי הבטיח והרבי יקיים, והוא יתגלה לעינינו. ושיהיה ברור, יש צורך להבדיל ולדייק. שאומרים שהרבי נמצא איתנו, זה נכון, אבל הוא איתנו לא רק ברוחו ובנפשו. הרבי מלך המשיח שיחיה לעולם ועד הוא איתנו על פי דין, ברוחו, בנפשו, שהם מלובשים בגופו הקדוש ללא שינוי וגניזה. וכך כמסעיד גברא בנפשי. הרבי עצמו אומר מדויק שהחידוש של דורנו זה, דור התשיעי, על כל הדורות שלפני זה, כולל דור השמיני לבעל שם טוב, כולל הרבי הקודם, שבדור הקודם זה היה הורדת אור הגאולה לא כפי שזה נשמות בגופים, מה שאין כן, ואני מצטט, בדורנו זה מורידים את אור הגאולה כנשמות בגופים בלי הפסק כלל. ואומר הרבי שהנשיא שבדור, היועץ והשופט והנביא, הוא כאבן הגניזה, אבן השתייה, שנמצאת בעולם הזה הגשמי ללא שינויים, אפילו לא שינוי דגניזה כארון שנגנז וכיוצא בזה. הוא מסביר הרבי שזה מילתא בתמא. אין פה פרט אינפורמטיבי שנו, מי נפקא מינה, הרבי הוא משיח והרבי חי עם גניזה, בלי גניזה, מי מבין? מי נפקא מינה? חס ושלום. להקשיב היטב, זה עניין מרכזי במצוות האמנת אלוקות וייחוד השם. והיינו, הרבי מסביר שהאופן שבו מחיה בורא העולם את כל העולמות כולם ואת העולם העשייה הגשמי הוא על ידי ודרך צדיק הדור שהוא יסוד העולם, כפי שהרבי מסביר 10 שורות למעלה, שהוא נמצא חי דווקא בגוף גשמי, שזה הצינור לתת חיים לעולם הגשמי, ודווקא בגלוי ללא גניזה, שזה מגלה את סימן האלוקות שנותן את האפשרות, כפי שהאדמו"ר הזקן אומר בשער הייחוד והאמונה בראש פרק ה', שראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם מתקיים אם יהיה רק במידת הדין, כפי שחשב לברוא, שמרו חז"ל, שיתף מידת הרחמים. שואל ועונה אדמו"ר הזקן, ומהי מידת הרחמים שנותנת את החיים לעולם הזה ולברואיו כולם? התגלות אלוקות לצדיקים ואותות ומופתים שבתורה. לולי התגלות האלוקות שעל ידי צדיק יסוד העולם שנמצא גלוי נצחי בכל דור, כאן אין חיות לעולם. איך אנחנו חיים עם הרבי ובגניזה חס ושלום? דברי הנביא הם התקפים. המציאות יכולה לשדר שבעתיים ומיליון פעם. מיליוני עדים שיעידו אינם יכולים לבטל ולהחליש מילה אחת מדברי הנביא. וכששמענו שדורנו זה זוכה לגאולה אמיתית והשלמה, דור
הרבי אמר שענייני משיח כבר פועלים בעולם. הרבי אמר שמשיח נמצא על גג בית המקדש ואומר, הנביאים, הגיע הזמן גאולתכם. כולנו ראינו את הרבי מעודד תקופה ארוכה של שנתיים את הציר יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. כולנו ראינו את זה. מה נבלים אנשים כשאנחנו אומרים הרבי חי וקיים? מה נבלים אנשים כשאנחנו אומרים הרבי מלך המשיח שליטה? מה נבלים אנשים מזה? מה יש כאן להיבעל? וזה שכתוב יעקב אבינו לא מת, וזה שכתוב דוד מלך ישראל חי וקיים, וזה שמובא על רבינו הקדוש שהיה בא בבגדי שבת ומקדש, אז זה דברים שכתובים, כתובים בגמרות, כתובים בחז"ל. ושאנחנו באים ואומרים הרבי הקדוש מלך המשיח חי וקיים, אז מה נבלים? מה יש להיבעל? מה בתוך המחנה יש להיבעל? מה יש כאן להיבעל? מה יש חס וחלילה דבר שטבע ששולט? הרי זה האלף בית של חסידות. האלף בית של חסידות שהעולם בטל לאלוקות, שהטבע הוא בטל ללמעלה מהטבע. האלף בית של חסיד שהוא צריך להאמין ברבי. האלף בית של חסיד שמה שהרבי אומר זה קדוש אצלו. ממילא הדברים תמוהים והדברים נפלאים. מה בכלל כאן השאלה? מה השאלה? מה הספק? מה הבושה להגיד שהרבי מלך חי וקיים? מה הבושה להגיד שהרבי מלך המשיח? מה כאן קרה? מה זה הרי דברים נפלאים ותמוהים? כולם מסכימים להאמין ברבי ולהיות מקושרים לרבי ולחיות את הרבי, אבל רק לא משיח. עד כאן. מדוע? מפני משיח זה הסוף, זה הסיום, זה העניין שאז כל הרישה כולה בעשן תכלה. מה זה משיח? משיח שאין חוץ מעבודת השם שום דבר. מה זה משיח? ששוחטים את מלאך המוות, זה נקרא משיח. אז את זה לא מסכימים, על זה יש מעצור, על זה יש מחסום. וכל הגוי אשר מכיר בך, כל יהודי, מה שיש פה עוד דברים שהוא צריך את התנועה אחת לעשות, זה מפריע להאמין כפשוטוי מה שהרבי אומר. לא מבקשים כאן שום דבר, להאמין דברים כפשוטום ברבי, אבל יש לנו את הכוח להאמין ברבי. כתוב ברש"י על הפסוק לא בשמיים היא, אז הרש"י מביא גמרא, שהגמרא אומרת שאם היו אומרים לך תעלה לשמיים לקחת את התורה, אתה צריך לעלות. עכשיו צריכים פשוט לעלות לשמיים. מה הכוונה לעלות לשמיים? צריך לא להתפעל ולהגיד שהרבי מלך המשיח חי וקיים. צריך להיות קשורים עם הרבי. משה רבנו איש האלוקים. משה רבנו אלוקים ככה ברא את הבריאה. אנחנו לא יודעים מדוע. אתה יודע רזי עולם, אנחנו לא יודעים. הקדוש ברוך הוא ברא ככה את הבריאה, שעל בשר ודם תשרה שכינה בגילוי. אומרת הגמרא מחציו למטה איש וחציו למעלה אלוקים. וכשהרבי מלך המשיח שלו אומר שהוא חי וקיים בלי שינוי דגניזה ובלי הפסק, כך הם הדברים, כך ולא אחרת, ואין רשות לאף אחד לשנות ולו מילה אחת. יחד עם זה, עליי לומר, אני בא עכשיו, ברוך השם, מהקונגרס בבית משיח, בבית חיינו, ב-770. אני נהניתי לראות שלוחים, רבנים ואנשי מעשה רבים שנקבצו ובאו ממש מחמש יבשות תבל לשחרר ביום הקדוש, לא להילולה חס ושלום, לא לנרות או משניות חס ושלום, נלמד משניות כל השנה, ש"ס, אבל לא באופן שיתפרש חס ושלום להיות נפרד מתורת הרבי מלך המשיח שלו ואפילו למריסיים. וכולם יחד, מהרב אולמן באוסטרליה ועד ליהודים יקרים בפריז ובלונדון, איתנים ומוצקים בדעתם באמונת חסידים נפלאה, וכולם יחד מאוחדים ומאמינים ויודעים שהרבי חי וקיים ונשמה בגוף גשמי, והוא איתנו בגופו ובנפשו עוד יותר והרבה יותר מה שקודם. יהושע בן נון הוא היחידי שתפס את העניין עד הסוף, שלא ימיס מתוך האוהל, ומיד ברגע שהוא תפס את העניין של ההתקשרות במשה רבינו הוא לא עזב אותו. משה רבינו עלה על הר סיני ושם הוא לא אכל ולא שתה 40 יום ו40 לילה. יהושע נשאר על יד ההר. אין לך מן, אין לך מה לאכול, אין לך מה לשתות. מה אתה עושה על יד ההר? הוא לא יודע.
הוא רוצה את הרבה. אז ליהושע ירד שם לחם מן השמיים. איפה שהרבה נמצא, שם החסיד נמצא. זה התפקיד שלנו. תפקיד שלנו זה שאנחנו התאספנו פה. לא להתעסק עם עניינים של יום ההילולה. אנחנו התאספנו פה להתקשר עם הרבה. אין יורצייטים, אין נרות נשמה, אין דברים כאלה. יש התקשרות לרבה. לחיות עם הרבה חי וקיים. להיות קשורים עם הרבה. ושאנחנו נהיה קשורים עם הרבה, אז ממילא הדברים יהיו פשוטים, ואז נראה בגלוי את התגלות העניין הזה שמשיח לא יהיה בושה גם בקרב אנס. לא יתביישו להגיד שמשיח נמצא, לא יתביישו להגיד שמאמינים ברבה, לא יתביישו להגיד הרבה חי וקיים. אחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. Sie gewinnen das Wurf Tammuz, Tofshin Memei, Schaß der Zichon geben dem Mischpot von Sforim. Und der Rebbe hat jemals geschrien, sie gewinnen gewaltige Ariches in die Isvadus, der Rebbe hat jemals gesagt, kommt jener und teinet, jener hat geteinet, was willt man? Sie 35 Jahre, was der Rebbe ist nicht da. Ist allein gewinnen auf die Levaya, das ist gewinnen die Wörter. Wie meile kommt am Achelak von Jerusha. Sagt der Rebbe, geh rät mit zusammen Mensch. Sie nicht stocken so auf Meschutefet. Sie 35 Jahre, was der Rebbe lebt. Und jede Minute ist noch mehr und noch stärker und noch frischer und noch gesinnter. Das ist dem Rebbe's Werte. Der Rebbe hat das gechazert 5 Mal noch anhand. Und noch einmal und noch einmal und noch einmal. Mir versteht ja, mir versteht nicht. Der Rebbe lebt. Der Rebbe ist mit uns. Ich sag, monnerlich Land zu sagen, als 35 Jahre, als nicht da, sie Punkt der Heper, das ist Schecker Gomor. Der Heper ist Emes und Emes Lamite, als 35 Jahre, Amide, Schono, Beschono, wird noch mehr lebendiger und noch mehr starker und noch mehr aktiv zwischen uns und bei uns. Und durch uns bei jeder und bei allen, bis in der ganzen Welt. hat gesagt, Rabben hat mir Scheiße gewinnt die Zeit von, in die schweren Zeiten in Russland, vielleicht kommt ein Brief von Friedrich und Rebben, vielleicht kommt ein kurzer Brief. Das heißt, nie gewinnt keine Möglichkeit zu übergeben mit dem Brief. Gewinnt kurzer Pitgamim, kurzer Wörtlach, was der Friedrich Rebbe hat geschickt, ein paar von sie sind gewinnen genommen von Amolikes vor ihm zu Amolikes, gewinnen kurze Wörter und das hat man übergegeben zu allen Chassidim. Es gewinnen eine von den Wörtern, was hat man laltas in einem Chazaren, Chassidim הם שמוכנים למד בכל תקף עז בתהפוכס הזמנים. Das ist gewinnt der Wort, שמוכנים למד בכל תקף עז בתהפוכס הזמנים. Das heißt, אפילו הסידות תהפוכס הזמנים wird man nicht nispoel und mochonim lamet bechol tekefez. Und wie bald das ist Emes nicht negehen, wie sie legt sich basiert. Man darf wissen, wie du mit sie ist. Wie kommen wir wissen, wie du mit sie ist? Ist nicht kommen das Wissen auf die Seichel. Sagt der Medisch, Bessi, Yamin, bechol Dover, sagt der Medisch, Mesher Rabbeinu gewähnt nach Chocho. Und der Pfarrer hat gekommen, geben die Teile, auf welcher sie steht, ich auf Masken und Vinasse. Leine Kol Hami, das Gemus gehen durch Chazami, weil das ist ein Nini. Jetzt das Gemus gehen durch mich. Und ich fragte mir, wo in Kabul, ich sehe das. Am Meshe, das schien mal, Maschlei, Maschlei, mit der ganzen Ariches Adiber, am Meshe ist in Joni Choch. Und auch das sagt mir, der Meilach Meshe, na Bessi Yami Lechol Dover. In der Pirush Bedover, Adafke mit Zad der Ruf, was gewähnt nach Chochom, ist gekommen, der Achlote Besech, als Chochme ist Adover Mug. Der Dosen noch aber nicht machriach Yami Lechol Dover. Ist B'shas in Legaba Kodesh Baruch ist Bessi Yami Lechol Dover, und da ist Meshe gewähnt nicht gemitzieh. Später, der Zeit Reb Mendel, hat die Chassidim haben Gesetzen zwischen sich und verbracht. Und die Chassidim gesagt, als der Rebbe ist Misgale zu jeder einem, wie nimmt dem Rebbe. Einer, was guckt auf den Rebbe mit dem Mund Pschute, der Rebbe hat gesagt, der Rebbe sagt, dass der Rebbe ist Transferter und das ist das. Also ist der Rebbe Misgale zu ihm. Einer, was ist mehr aufgeklärt, mehr Achochem,
ist berebe bei Misgal, hat mit Gitten mehr in das Wochen mit Toes. Ist alles einen Mekayim, was der Rebbe sagt. Aber beschaß mir das Sach mehr Chochom, mir das Sach schwerer zum mit allem Mal, beschaß kommt der sagt uns der Rebbe das gemeint, der Rebbe do gemeint, der Rebbe jenems gemeint. Nicht das hat man gemeint. Sie gewinnen wohl ein Wort bei Chassidim, also wo ist der Chiluk zwischen der Chosim mit der Misnaged? Einer von den größten Chilukim ist, als der Misnaged sagt, das Zimtzum ist Kipschute. Und die Psukim, all das, was steht in Psukim, steht doch als Tiere zwischen den Psukim mit dem Zimtzum. Im Psukim steht, Melekol Oretz Kvede und Avaya Echod und Einet Milvade und Hashem Roelekim, mit alle. Und vom zweiten sagt der Arizal, Sile Kaira Gott Lala Tzatz, voran doch ein Zimtzum. Die Chassidim sagen, als das, was steht im Psukim, ist sicher Emes. Sie Avaya Echod, 100%. Einet Milvade, 100%. Melekol Oretz Kvede, ist Post das. Ich steht es gewinnt ein Zimtzum, darf man sagen, ein Zimtzum Leiki Pschute. Wie der Alte Rebbe ist Maser und Bariches, der Zimtzum ist Leiki Pschute. Am Misnaged sagt, steht ein Zimtzum, nicht da. Siluk Kirek oder alles Zeit. Ist sie gewiss, sie steht, Melekol Oretz Kvede, ist der Posuk ist Mishlomen nicht Pschute. Steht, das ist nicht Pschute. Von wann nimmt sich der Chilek? Der Chilek ist Poshet. Was ist der erste Anoche, was ist Poshet, was ist bei Pschites und was ist bei Ischatsches. Bei Achossi, das was steht in was Tere sagt, das der Rebester sagt, das der Rebbe sagt, das ist das. Wir sind in Welt verkehrt, darf man sagen, dass die Welt nicht Kipschute. Bei Misnaged, was wir sind in Welt, das ist Kipschute. Das ist ja sichere Sache. Der Posuk stimmt nicht. Ich darf noch etwas klären in der Posuk. Der Posuk ist doch nicht beseder. Einsetzen den Posuk. Und auch da kommt rein, wie gerät früher, das was nicht heute ohne mit Kolodem, was hat mir da mit dem Juchert, bei dem Teil von Niklas in dem Schicht. Wie das Sieles in der Rufen mit Weira, beschaße da der Seichel, der Regesch, ist auch der mit viel mehr Suchen, die Jürgen auf die Seichel, nicht mal wie viel mit da. Als die Teile jeder Kehr von Aiden darf meistens nach verstehen, gut. Verstehen Rosenteile, verstehen Pnimitzer-Teile, verstehen Niglede-Teile. Miller hat eine Kirche in Sechel, darf das in Sechel nicht verstehen. Hat eine Kirche in Regisch, darf das vielen beregisch. Und unter dem kann sein Bilbo, als verdeckt auf das, was fühlt, an der Emes ist er See, war Himmel, mit Zadru, was verkocht und genommen den Geschmackheit von der Asbore besägt. Dafke Bikvis in dem Schich und Dafke Bapschute an, war noch im Pschute, was sie haben die Bilbul, als der Alpitere war Wohne, was wurde, was Kohle, was Chulu. Ist am Mold auf seiner Sehne, am Mold auf sein Verkehrt und wie gerät früher, als oft was so, hebt daran zupassen, Teira soll sagen, wie bei ihm kommt Teis. Nur mit sich nicht folgen, darf sorgen, als ich sag Teire. Da war es will sehen, nur das ist nicht mit Zeilen. Warum damals folgt mir sich nicht? Also ich habe noch gar unsere Linien. Das, was der Rebbe hat gesagt, ist, wir sind doch Chassidim. Wir halten sich in der Klamke, wir wollen sein Chassidim. Das, was der Rebbe gesagt, ist sicher, eine sichere Sache, eine ähnliche Sache. Kein Sofek nicht. Der Rebbe hat klar gesagt, dass wir halt ordentlich Sofek und Sfekesh steht mir schön, Mamesh, die Gula mit ist verschlänger. Der Rebbe hat schon gesagt, Mashiach ist schon da Begilu, ist schon umgegeben Ton. מזאת במוחש בירות נלחם מלחמת השם ובכמה עניונים כבר מנצח ומזאת שאין די פעולה von Mashiach auf כל ומסעילום sie klare Wörter geht da gucken Welt sie doch Gimel Tammuz versteht man nicht, weiß man nicht was meint das, wie was soll nicht sein der Bio wie zieh mir auch der Bio, sie mir auch nicht kein Bio der Scheile ist, was sie bepschittes und was sie beschasches bei uns bepschittes ist was der Rebbe hat gesagt ist Emes und sie Emes und kein Schum Scheile ist nicht. Ein Welt setzt man, mir hat eine Scheile in Welt, hat man eine Scheile. Man kann von der Kasche startet man nicht. Aber die Scheile noch in Kasche darf man wissen, dass das, was der Rebbe hat gesagt, ist Emes. Man darf das nicht bewohnen, das ist ja eine poschete Sache.
So ich frage noch eine Stelle, sie fragen ein, der Ringen von Forum zum Reben auf Tischrei, ich will eine Sache sein. Forum zum Reben heim, Tischrei wird sein mit dem Reben zusammen in Mashiach, in Jerusalem. Aber man fragt wegen Hand, Nächten, jetzt, in die Sekunde. So man, der Rebbe noch nicht gekommen. Sie fragen ein, von Forum zum Reben, noch, auf sein oder den ersten, ich gewinne ein Tumor zu Forum auf Tischrei, und jemals hat man gewinnt, die was am geteinet, klar, als wir fort, wo soll nicht sein, wir fort in dem Rebbe Saladames, wir fort in dem Beis Mikdash Maat, mit Eile der Regel im Beis Mikdash. Der Rebbe hat weggestellt, klar, als das der Mikdash Maat, Beis Rabbeinu Shebebodel, Beis Moshiach, da ist mein Eile der Regel. Und der Rebbe hat die Jonim vor Rebbe seine Nitzchim, dem Rebbe Zimmer da, und das war in ihr Nitzchi. Und bei mir Lekation Sofak nicht, dass Sidim darf man sein mit dem Rebbe. Umetum, der Rebbe gefindt sich mit allem. Umetum, zusammen mit dem Ruf, für Frana Ingen in Beis Moshiach, Frana Ingen in 770, der Beis Mikdash Maat, Avada da von dem Rebbe Zimmer, aber Avada darf mehr sein wegen dem Ruf, 770, das dem Rebbe Dale Dames, der Mikdash Maat, und Sidim darf sich ziehen weiter wie früher und halten sich bei der Klempte, halten sich mit dem Rebbe, Vehu, Yigolenu, Zecher von der Yad, Mames, so Zecher sein zu der Ruf, mit die eine Bosso, auf der Reka Hechot Zeden. Es nocho mimo roim, Yoshev, Tehilo, Lishmo, Ya, Elorino, Ve'erat Filo, Rachamon Odei Yeshiva, auf Mendel Fulfas, so gesund sein. Fahren Forum, hat angegeben Forum mehr. Im Mittenweg hat sich abgehalten mit der Sibbe von gesund. Aber ich habe ihm gefragt, Fahren Forum, Sie können sagen, dass in seinem Namen, als wir da fahren jetzt echt, noch Gimel Tammuz, wir da fahren auf Tischrei. Sagt mir, was? Wir da fahren? Wir muss fahren. Sag, und alle Männer, wir muss fahren jetzt zum Reben. Einzige ist in Christel, die alle sind dort gewählt und die alle sind gehört. Und wir haben gesehen, nach ihm, dass wir den ganzen Lomaiwa, die Kola Abone Basoge, Lomaiwa, muss jeder sich bescheid gewinnen, sei die ganze Welt, sei bei uns. הרי העניין הזה של להיראות לפני הרבה, זustellen sich, שהרבי יראה את כל אחד ואחד מאיתנו, זה דבר שהיה ברור בחידש תשרי, כאשר הרבי נמצא כאן, וגם אם הוא נמצא באופן של רויה ואיני נראה, שאנחנו לא רואים אותו בעיניים הגשמיים, אבל הוא רואה את כל חוסיד וחוסיד שהגיע לכאן, למרות גם לפני גימול תמוז הרבי הרי במחשבה שלו כל החסידים, אבל עם זאת העניין של יראה כל זכוכו היו צריכים להגיע ל-770, שכמו שהרבי אמר בתופשין ממחס, שהרגש הגשמי שהרגש שנמצא בלב אצל החוסיד ירד גם בגשמיס, פשוט לוקח את החפצים, את הרגליים ומגיע למקום המקדש כדי כי הרבי רוצה לראות אותו. אז רק נסחר רק על הדבר הזה, כמה חוסיד רוצה שהרבי יפנה עליו מבט, כמה אנחנו רוצים היום שהרבי יסתכל עלינו, שיראה אותנו, וזאת ההזדמנות לבוא ל-770,
כאשר הרבי נמצא כאן בזמנים המיוחדים שהוא היה יוצא, אם זה בתפילות, אם זה בהקפות, אין סופק, כאשר מורידים מכינים את הכיסא, מכינים את הסטנדר, והשעה הוא 10, הרבי נכנס. גם כאשר הרבי נמצא כל הזמן ב-770, אז זה היה גם לפני ג' תמוז, אבל עם זאת יש את הזמן שהרבי נכנס והגילוי אז הוא אחר לגמרי. אז כך צריכים גם כן לדעת בצורה פשוטה שבשעה 10 בשבס הרבי נכנס ל-770 בזמן התפילות, וכך כאשר אומרים התאורייסו ומכבדים את הרבי בפוסוק, הרבי אומר את הפוסוק, הרבי נמצא באותו זמן, מכבדים אותו בהקופה, הרבי נמצא באותו זמן, והוא רואה את כל חוסית וחוסית שזכה להגיע לחידש של הרבי, שהרבי ייתן עליו מבט. אנשים דיברו מי יבוא, למה יבוא, מה יש לעשות שם, יהיה רק אבלות, יהיה רק דחיות, ויהיה ויהיה ויהיה. ברוך השם, כל מי שהיה בתשרי הרגיש עד כמה ששייך להגיד במוחס ממש שהרבי נמצא, חי וקיים ונמצא איתנו בכל התוקף. אנשים מבחוץ אולי לא כל כך יבינו את זה, גם מבפנים לא כל כך כולם מבינים את זה. כשעמדתי לנסוע, דיברתי עם כמה קרובים במשפחה, אומרים לי, מה אתה נוסע? מה פירוש משמע נוסע? נוסעים לרבי, אוף, אתם עם הסיפורים שלכם. אבל זה היה ממש ככה. הכיסא של הרבי, בכל תפילה, הכיסא של הרבי נמצא על המקום, השולחן, הסטנדר נמצא על המקום, המנורה, אפילו המנורה הקטנה הזאת המיוחדת שתמיד מאירה על המקום של הרבי, שיהיה יותר קל לקרוא בעיני בשר. אז הכל נמצא על המקום, הכל באותו תוקף והכל באותו אופן כמו שהיה מקודם. אי אפשר לתאר את זה ואי אפשר לחזור על זה. זה מורגש במוחש ממש, שהרבי נמצא וחי וקיים באופן הכי חזק והכי גדול שיכול להיות. אז כשאנחנו לומדים את זה ומדברים על זה, אפשר לדבר על זה בהתוועדות. מי שהיה בסנסנטי הרגיש את זה, שכל הקהל כולו מתאסף להתוועדות. בדיוק כמו שהיה בזמן שראינו את הרבי בעיני בשר. וכולם יושבים מכל הכיוונים ומתחילים לשיר עוד ניגון ועוד ניגון ועוד ניגון, את הניגונים של הרבים שרו על שמחת תורה. ועל השולחן מונח החלות עם החתיכת תפוח, עם המלח, עם הכוסית של הרבי, עם המפה, עם הכיסא, עם כל הפרטים שמודד, וכל הקהל עומד מסביב כמו שהוא עומד תמיד. שרים את כל הניגונים, כשנגמרים הניגונים של הרבים, כל הקהל אוטומטית מתרומם, כמו שהיו קמים למיימר, כולם מתרוממים, מתחילים לשיר בהתלהבות יחי אדוננו, ואז כל הקירות שם רעדו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וההתלהבות בצורה שאי אפשר לתאר את זה. פשוט הרגישו שהרבי נמצא איתנו. כשנתנו לרבי עלייה, זה ברור שהרבי נמצא בכל התוקף, בצורה הכי חזקה והכי חיה וקיימת, סנסנטי. ומי שהיה שם הרגיש את זה בצורה הכי מוחשית. גם כאלה שהיו נגד ונלחמו נגד, וגם אחרי זה נלחמו נגד. באותו זמן כולם רקדו יחי אדוננו, רקדו הרבי שליטה, רקדו מלך המשיח. לא היה שם שום בעיות, כולם היו ביחד, וזה כל סנסנטי היה לרגליים. רקדו, התוועדו, הרגישו שהרבי נמצא שם על כל צעד ושעל. זה המסר שקיבלנו סנסנטי. חוסית זה הפירוש שהוא חי עם הרבה. אני זוכר, רב שלמה חיים תמיד היה אומר, היה חוזר על זה, שאם ייתנו לחוסית אונייה שלמה עם ספרים וישימו אותו באמצע הים והוא כל היום ישב וילמד חסידס, הוא לא יהיה חוסית. כי עם חסידס לבד, עם ספרים לבד, לא נהיים חוסית. חייבים רבה. אז במילא בדורות הקודמים אז היה עניין ובוא השמש וזורח השמש. אבל בדור שלנו שהרבה הודיע לנו במאמר הראשון שהדור הזה הוא מסיים את השליחות ומביא את הגאולה, ואנחנו הרי רואים שהיום יש כאלה שאולי זה לא המקום להזכיר את זה, אבל בכל זאת רוצים הרי שזה ירד בעוונה והסוגה של כל אחד. אומרים שיש בחב"ד כאלה שהם לא נכללים במשיחיסטים.
אז גם הם, ברור להם שאין רבה חדש, וזה הרבה. אז אם זה הרבה, אז צריך לחיות עם הרבה. מה הפירוש זה הרבה? אז אתה חי איתו. מקודם הרבה עשה לך עם היד, נתן לך כוש של ברוכה, נתן לך לקח, וגשמיאס, אנחנו לא יודעים, אבל כתוב הרי על רבינו הקודש, רבי יהודה הנוסי, שהוא הודיע שיהיה שולחן ערוך ונר יהיה דולוק, והוא היה מגיע והיה מוציא את הרבים ידי חובה בקידוש, על פי ניגלה. על פי ניגלה צריך לשמוע קידוש מנשום ובגוף, והוא הוציא אותם ידי חובה. אז הרי ברור שחייב להיות כעת, חייבים לחיות עם הרבה, אז הרי חייב להיות כעת העניין הזה שאתה חי עם הרבה. וכל העניינים צריכים להמשיך. רבינו הקודש מי ראה אותו? מי שזכה ראה אותו, אבל בפעיל ממש העניין התקיים. בשעה 10 בבוקר הרבי יורד להתפלל, וכל העניינים מתקיימים כמו שזה היה. wie sie in ein Leben, wo David Melech Israel Chai V'Kayim, aber das ist noch nicht als noch der Rikim, wo David Malki Mishiche, וכל רשת בייל, נסך עד הסגר, מושן של בקושו, מושן של תפילה, מושן של הצלחה, ובסכת הלושן von הסיפור דבולים, was מצד למעלה ומצד למטה והמצלשים דו, ומושן איך זוגפוס דקלפלה, und eine Chosser, Gilui, und soll besichet sein, in eine Bosse, wie eine Bosse stehen der Weile, und es darf noch eine Galle sein. Das, was der Lustig, als sie sollen sein, der Metzies, war Amitis und die Unionen, die sie stehen und uns, im Jesch Hakash mit Dole Mathe. ממשיך ומתחיל להסביר לי שמה כל מיני תיאוריות שבעצם מה שקרה פה זה דבר שבעצם נדרש אצלנו, כי חייבים משהו, אי אפשר אחרת, אז כולם מתאחדים יחד. האם ניסה מישהו להביא לדבר כזה במקום אחר אם זה לא בתוך 770? לאף אחד זה לא עלה על דעתו בכלל, כי יודע שזה בלתי אפשרי. זה לא בכוחותינו אנו, זה לא איזשהו גיבוש שמישהו החליט אנחנו צריכים להתגבש מחדש. זה המשך ברור של נסיעה לרבה, שהייה אצל הרבה, תפילות עם הרבה, התוועדויות עם הרבה והקפות עם הרבה. אין ספק שמי שזכה וראה את הרבה בעיני הבשר הגשמיים, אז שהוא עומד כאן ומצייר לעצמו בתוך ההקפות של שנת תשנ"ז תמונות מאותם ימים שבהם ראו את הרבה בגשמיאס, וזה נותן לו לחיות את ההקפות עכשיו עם הרבה. אבל זו טעות לומר שבעצם הקפות היו בתשנ"ב, הקפות היו בתשנ"ג. עכשיו הוא בא לחיות מחדש את תשנ"ב. ואיפה תשנ"ז? לחיות את תשנ"ב, לצייר לעצמו, זה דבר נפלא ודבר חשוב ביותר, וחייבים לעשות זאת בכל מיני הזדמנויות. וחייב לצייר לעצמו הזדמנויות שעמד אצל הרבה ביחידס ועוד ועוד. אבל בשביל זה הוא לא חייב לבוא הנה. מגיעים הנה להיות עם הרבה בתשנ"ז. נסענו בגלל ההתקשרות שלנו אל הרבה, נסענו בשביל להיות קרוב אל הרבה, ידענו שכאן זה המקום בהימצאו בהיותו קרוב,
ואין שום ספק שאחרי תשרי כזה אנחנו כולנו יוצאים עם העניין הזה של ההתקשרות לרבה והתחושה שהרבה מוליך אותנו לגאולה האמיתית והשלמת תכף ומיד ממש כדבר מוחשי ממשי. אין ספק שהתשרי הזה עוד יותר המחיש אצלנו את העובדה שהרבי הוא מלך המשיח חי וקיים והוא יגולנו תכף ומיד ממש. אחד העניינים שכוחן זכת בהם בזמן האחרון זה העניין של הרבי חי וקיים. דיברתי עם יהודי שמתעסק הרבה בעניין של פרסום בשורת הגאולה, והוא אומר לי שרואים במוחש איך שמבחינת איפן המתקבל, איך שמבחינת ההסברה, אז כלשונו העוגן זה דווקא העניין וההסברה בנקודה של הרבי חי וקיים. כי אם מתמקדים רק בנקודה הזאת שהרבי הוא משיח, אבל באותה נשימה מדגישים להסביר ואפילו להביא מדרשים על עניינים חלילה של היפך או ביטויים של היפך, אז למרות שבסופו של דבר אז האונטרשטשורה שהוא או קיצו ורננו והוא יהיה המלך המשיח, בכל אופן זה נהפך לעניין מופשט. הנה בסדר, אז הוא יהיה, זה כמו שבכל השנים יהודים האמינו שאי פעם משיח יבוא, אז בסדר, אתה אומר לי שהיה איזה, כמו שהרב רפי תבטא, סגיוון, והוא עכשיו היה עניין כזה וכזה, והוא יחזור ויהיה תחיית המייסים, אז בזה תמיד האמנו. דווקא שמדגישים את העניין הזה שהרבי חי וקיים, שהרבי הוא נשיא הדור, ונשיא הדור הוא חי וקיים בפשטוס, והתהליך של הגאולה כבר החל כפי שמובא בכמה שיחות, וזה דווקא על ידי הרבי, זה העוגן והצורה הכי נכונה להחדיר בצורה הנכונה את זה שאנחנו נמצאים עכשיו בתהליך שנמשך ויתקדם עד שנראה את הרבי בן המסור בגשמי. Marine, was in der Gehe mit Anossi Israel. Was nicht Rachmanul Zwan zu sagen, als gewähren Anossi Beover. Nur Hu Bachaim, der Fall war Zari Bachaim. Bischaße doch Sidim, was lernen seine Chsidis. Und tun seine normale seine Takonis ist Hu Bachaim Mamosh, Dole Matra Masorat Tvochim. Es werde ich Charles was andere fragen, wie die Gemorre bei Worten zu stehen und bringt das Aro. Vechi birdi, chonto chantai vechulu, zur gewähren alle Weihe, chonto chantai vechulu, weiß das die Gemorre und bringt das Aro und es der Maskone ist, aber soll wissen sein, Ahu Bachai. Und der Fuhne sechet verstandig, als ihm becholi Ionim sagt man, Lahalis Bakedisch, und nicht passiert behaltener Heid, wie bald Zretter von Anossi Huakeim, in der Nefen של Pisu, darf das sechet sein in der Nefen של Pisu. שבאתם והייתם ב-770, וראיתם שהרבי חי וקיים, והרבי מתגלה, וזו הסחורה, ויענקב הולך לדרכי, כל מקום שאתם הולכים ואתם תגיעו בעזרת השם את ריברגם, עם מילת השם הגרי, שהרבי חי וקיים, והרבי מתגלה, והרבי משיח רטמנית, והרבי מתגלה, ואתם ראיתם את זה פה ב-770, ואתם עדים לזה. וזו בעזרת השם תהיה, ויענקב הולך לדרכי. This is your road show. זו הצגת הדרך, אם אפשר להגיד, שלכם להגיע לכל מקום ולהכריז בפומבי מה ששמענו כל הזמן, שהרבי, אומרים הרבי מלובביץ', אני לא יודע מה זה הרבי מלובביץ', הרבי מלך המשיח חי וקיים, ואתם ראיתם ואתם יודעים שההתגלות באה, והרבי הבטיח והרבי יקיים, ובעזרת השם, אם ירצה השם, הרבי יוליך את כולנו, כל עם ישראל, לגאולה האמיתית והשלמה תקף ומייד ממש. We are going to sing Yechi. That's the first one. Yechi tells us, announces to the world that we know the Rebbe is still with us. We have a Emunah Shlema that just like we say David Melech Yisrael Chai V'Kayam, it's Harabi Melech HaMashiach Chai V'Kayam.
and with our emunah, with our kesher, our hiskashus to the Rebbe, that we love the Rebbe, and we know he's with us, and he's going to come back, and we're going to see him. Chai chai v'kayam haRebbe, Melech HaMoshiach, chai chai v'kayam haRebbe, Melech HaMoshiach, chai chai v'kayam haRebbe. No, tell Have
the Rebbe is with us by this Hakel, and the Rebbe is making with both hands, and he wants us to sing even freilicher. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hey, Adonai, Mereino, Verabeino, Melech HaMashiach.